עלית מרום, שבית שבי. תהילים סמכת יוטט. רבי שמואל בר נחמני אומר, ירושלמי, תענית דלת חט. שקלים ווה. רבי שמואל בר נחמני אומר, הלוחות אורכן שישה טפחים ורוחבן שישה טפחים. והיה משה תופס בטיפחיים, והקדוש ברוך הוא טיפחיים, וטיפחיים רווח באמצע. וכיוון שעשו ישראל אותו המעשה, העגל, ביקש הקדוש ברוך הוא לחוטפן. גברה ידו של משה וחטפן ממנו. הוא שהקדוש ברוך הוא משבחו לכל היד החזקה. יהיה שלמה על ידה דגבר על ימינה. אם כן הלוחות וכן הוא במדרש שמות רבה כף חית א' וכן הוא בתנחום העקב י' א'. הלוחות שישה טפחים, טיפחיים, טיפחיים בידי הקדוש ברוך הוא, טיפחיים בידי משה רבינו, טיפחיים רווח באמצע. הקדוש ברוך הוא משך, משה רבינו משך וניסח. על זה נאמר לכל היד החזקה. יש להבין מה זאת אומרת שהלוחות מתחלקות לשלושה חלקים. מה שלושה חלקים? הקול של הקדוש ברוך הוא, אחר כך שואל הקול שלנו. מה זה שליש, שליש, שליש? וכמובן צריך להבין מה זאת אומרת שמשה רבינו גבר. ומה זאת אומרת טיפחיים רווח באמצע? בשביל מה הרווח באמצע? קודם נענה לשאלה הראשונה. למה הלוחות מתחלקות לשלושה חלקים? אומר הרב קוק, מורות הראייה שבועות עמוד קוף קף קוף חף תת, שאכן התורה ועבודת השם מתחלקת לשלושה חלקים. חלק פשוט קיום מצוות, מעשים. חלק אמצעי, חובות הלב, מידות טובות, מדרגה עליונה, קדושה וכו'. החלק החיצוני, המעשים, הם בידי אדם. הכל בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים, אדם מחליט. הקדושה העליונה זה מתת אלוקים. גם במסילת ישרים, הקדושה תחילה עבודה, סופה, מתנה. המדרגה העליונה של הקדושה בידו של הקדוש ברוך הוא לזכות למי שראוי והגון לזכות לרוח טהור ממנו יתברך.
זה בידי הקדוש ברוך הוא. כמו שנבואה זה בידי הקדוש ברוך הוא. רוח הקודש זה בידי הקדוש ברוך הוא. וקדושה עליונה זה בידי הקדוש ברוך הוא, זה לא בידי אדם. ובאמצע יש חובות הלב. חובות הלב זה הרבה מדרגות. המדרגה הראשונה היא ביד כל אדם. אם ידרוש, ימצא לו. לתקן, מידות טובות וכו'. תחילתו בחירת האדם. והקדוש ברוך הוא גם המעשים אפשר לכפות. או שאתה מקיים מצוות ולא עושה עבירות, או שניתן לך מכות. יש בתורה מכות. וגם הקדוש ברוך הוא יכול לתת מכות. ולהכריח אדם. אבל חובות הלב, אי אפשר להכריח בן אדם. אי אפשר להכריח אותו בפנים. תאהב. תהיה עדין נפש וכן הלאה. אי אפשר. הקדוש ברוך הוא ודאי יכול. אבל הוא לא עושה. כי אמרנו. הכל בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים. זה פנימיות הלב. פנימיות הלב זה מתחיל במאמץ האנושי. אחר כך יש עשיית הדשמי. ולמעלה למעלה יש הקדושה העליונה. שהיא מתת אלוקים. לכן הלוחות מתחלקות לשלושה חלקים. חלק שהוא בידי האדם לבדו. חלק שהוא בידי הקדוש ברוך הוא לבדו. וחלק באמצע משותף. שזה מתחיל באדם, ואז הוא זוכה לסייעתא דשמיא יותר ויותר. מצאתי לקראתך, לקראתי מצאתי. שובו אליי, ואשוב עליכם. הבנו. אבל הקדוש ברוך הוא לא כופה. הוא יכול, אבל אין זה דרכו. אבל הוא נותן סייעתא דשמיא. השיבנו, מה זה השיבנו? יש אמרה חופשית, תשוב. סייעתא דשמיא. לאהוב את הטוב. למאוס ברע. כך אדם מתחיל בבחירתו. מתחיל, והשם עוזר. פעמים אדם אומר, אני לא מצליח להזדכך בפנים. אני מתקדם ולא. כן, אז אתה כמו כולנו. אתה חייב, זהו דרך ארוכה. תמשיך, תמשיך. וריבונו שלם יעזור לך בשלב מסוים. אבל אתה צריך להתחיל. רוח נדיבה תשמחני. כן, אחרי שאתה תעשה הרבה מהלכים. ואז למעלה, למעלה, קדושה. זה מתנה אלוקית.
אדם הוא קדוש, שייך לעולמות אחרים וכו'. ברור. מעשים חיצוניים ביד האדם, אפשר לכפות. חובות על בבות, אי אפשר לכפות, גם השם לא כופה. ודבקות עליונה, מתנה מהשם. אמנם הוא לא הסביר מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא משך כלפי מעלה ומשה רבינו משך כלפי מטה. הוא לא הסביר. הוא גם לא הסביר מה זאת אומרת משה רבינו גבר. טוב, הרב קוק דיבר ארוך ארוך ארוך, ואלה שרשמו, רשמו קצר. ולכן, אין לנו ברירה, אלא להיעזר במהר"ל. תפארת ישראל, מ"ח. פירוש זה, המהר"ל יש לו שלושה פירושים. נראה מן הקל אל הכבד. אומר המהר"ל, התורה מתחלקת לשלושה חלקים. עדות, חוקים ומשפטים. עדות, חוקים ומשפטים. חוקים נסתרים לגמרי מבני אדם. לא מבינים למה. רק השם יודע. משפטים, מצוות ידועות, שאף אם לא נאמרו, היינו יכולים לבד. כיבוד אביהם, לא תגנוב, לא תרצח. עדות זה באמצע. אנחנו לא יודעים למה, אבל אחרי שהשם הסביר, אנחנו מבינים. שבת, לא הייתי חושב על זה. אבל אחרי שהשם הסביר, אני מבין. ציצית, לא הייתי חושב על זה. עכשיו, או, נכון, נכון. זה באמצע. זה משותף. שבת, עדות, עדות, שישה ימים, ברא השם את השמיים ואת הארץ. לכן, טיפ חיים בידי הקדוש ברוך הוא. חוקים שלא נודעו לנו. טיפחיים בידי משה. המשפטים שהם גלויים לאדם מעצמם והם בידי אדם. וטיפחיים שאנחנו לא יודעים. אבל אם הם נאמרים, הם ידועים. לכן אינם בידי הקדוש ברוך הוא. כי הם בידי אדם. כי יש לאדם בהם ידיעה כאשר נאמרו לו, וגם אינם בידי משה, כיוון שאין ידועים אלו מצוות מעצמו. לפיכך, שני טפחים חלק, שאינו ביד זה ולא ביד זה. זה לא שלנו, כי אנחנו לא מבינים בלי להסביר. וזה לא של הקדוש ברוך הוא. כי סופו של דבר שייכים לאדם. הם באמצע. אז המשפטים בידי משה, תכף ומיד. החוקים אף פעם לא יהיו שלנו. והעדות הם באמצע. הם לא שלנו, אבל יכולים להיות שלנו. העדות שאי אפשר שידע אותם מעצמו, אין להם קבלה מיד. ולפיכך, כאשר התחיל לתת להם הלוחות, לא היו השליש, לא ביד הקדוש ברוך הוא, ולא ביד משה. וכיוון שאפשר להבין ולדעת אותם, אין לומר שהם ביד הקדוש ברוך הוא.
וגם אין לומר שם ביד האדם, מאחר שאין ידועים לו. זה לא של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלנו. זה לא של הקדוש ברוך הוא כי אנחנו יכולים לדעת, וזה לא שלנו כי אנחנו עוד לא יודעים. אבל החוקים שאין לאדם בהם הבן הכלל, הם ביד הקדוש ברוך הוא, בתחילת הקבלה. כי אותם המצוות אינם קרובים כלל אל האדם. תשאיר את הדלת פתוחה, כל פעם דופקים, זה מפריע. פתוחה, יופי. אינם קרובים כלל אל האדם, כאשר אינם נגלים. ולכן, על קבלת הלוחות אמר כי טיפחיים היו ביד הקדוש ברוך הוא, וטיפחיים חלק, וטיפחיים שם שליש ביד משה. ועם מתן התורה, אז אבל משה רבין, מה פירוש הוא גבר? כי משה רבין היו בידיו טיפחיים התחתונות. אז יש למשה רבינו חיבור וצירוף אל התורה. המצוות של משפטים. ויש למשה הכנה לקבל התורה. כי הייתה הכנתו לקבל התורה כל כך עד שגברו ידיו של משה כמו שהתבאר בסמוך. זה התחיל במשפטים. יש למשה רבינו אחיזה בתורה, במשפטים. בשכל, בדעת, מתוך אחיזה, אז הוא מצליח לאחוז גם את החלק באמצע וגם את החלק העליון. וזה מתחיל במשפטים. גבר, הכוונה, שייך, התאמץ, לחם, התגבר, למד וכו' וכו'. זה דומה. חוקים, עדות, משפטים. הרב קוק, קדושה עליונה, חובות הלבבות, מעשים. זה לא אותה חלוקה, אבל היא דומה. אלוקי, אנושי, משותף. גם המערל. כולה לגמרי אלוקי, לגמרי אנושי. אלוקי שאדם יכול להבין. פירוש שלישי של המערל. שם, בתפארת ישראל ממחת. הוא אומר דבר כזה. בשעת מתן תורה התחילה קבלת התורה, אבל לא נגמרה קבלת התורה בשעת חטא העגל. זה היה באמצע, זה התחיל, זה לא נגמר. בהתחלת הדבר, בשעה שעשו העגל, כבר התחיל קבלת התורה, ולא היה עדיין גמר קבלת התורה. והתחלת הדבר אינו עיקר הדבר, וכן גמר הדבר אינו עיקר הדבר. ועיקר קבלת התורה התחיל לצאת אל הפועל, ולא יצא אל הפועל לגמרי. כלומר, כשהשם מתחיל לתת את התורה, הוא עוד לא נתן. כשהוא גמר לתת את התורה, הוא כבר נתן. עוד לא נתן, כבר נתן. אבל עיקר מתן התורה, זה תוך כדי שהוא נותן.
זה דבר שהרבה אנשים לא מבינים. כי יש להם תפיסה שחור לבן. נתן? עוד לא נתן? כן נתן. והם לא מבינים שיש תהליכים. והתהליך הוא העיקר. אפשר להביא לי את הספר שלי למעלה, תפארת ישראל למעלה. כשהנתינה לפני... תודה רבה. בסוף, צילמתי מהנזיר. כל הנבואה, ההיגיון העברי יש עם עמוד קופה. יסוד שיטתו האלוקית של המערב. קרובה ליסודות הפילוסופיה החדשה, שאני לא יודע מה זה. מוצא שיטתו היא ההשקפה הדינמית הכוחיית, השקפת התנועה הפועלת. הבנתם? שום דבר. דינמית כוחית, הכוונה שדברים יוצאים מן הכוח אל הפועל. הם בכוח. דינמי ביוונית, הכוונה תנועה. השקפת התנועה הפועלת. המחדשת בכל יום תמיד. אם כן, יש דברים, יש התנועה. האדם, מה הוא? האדם ישראל, האדם הגוי, הוא כמו שהוא הופיע? לא נכון. הוא רק בכוח, הוא לא בפועל. הוא בפועל? אז גמרנו. אין לו מה לעשות, אבל הוא בתנועה, הוא במהלך, זה האדם. האדם הוא יצור בהתהוות מתמדת, בהתחדשות מתמדת. איך אמרו בדיחה? צדיק גמור, הוא גמור. הוא גמור, אין לו מה לעשות. לכן, אומר המערב, וזה יסוד ראשי מאוד, שהתחלת הדבר אינו עיקר הדבר, וגמר הדבר אינו עיקר הדבר, ועיקר קבלת התורה התחיל לצאת אל הפועל, ולא יצא אל הפועל לגמרי. אנחנו במהלך. וזה שאמר, כי היו שני טפחים ביד הקדוש ברוך הוא, אותם שני טפחים העליונים שהם גמר הקבלה, אותם היו ביד הקדוש ברוך הוא, שלא היה גמר הנתינה. ושני טפחים יד משה הם שני טפחים התחתונים במתחלת הקבלה, שכבר היו, היה התחלת הקבלה. לפיכך היו שני טפחים ביד משה, ושני טווחים אמצעים, שני טווחים ביד הקדוש ברוך הוא. כשזה יגיע אלינו, זה גמר הקבלה. שני הטווחים שבידי משה רבינו, זה התחלת הקבלה. אבל עיקר הקבלה, זה טיפחיים חלק באמצע. שני הטווחים האמצעים, הם עיקר הקבלה, מפני שאלו שני טפחים, אמצע לוחות, ואין זו התחלה, וגמר הקבלה, רק עיקר הקבלה, הם חלק. חלק. לא אצלנו, לא אצל הקדוש ברוך הוא, אלא חלק. No man's land, no God's land.
זה לא של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלנו. שם זה קורה. כלומר, מפני שהתחיל לצאת לפועל, הנה אין זה ביד הקדוש ברוך הוא. ועדיין לא יצא לגמרי לפועל. לכן אין עכשיו שהם ביד משה המקבל. לפיכך, שני טפחים אינם ביד הקדוש ברוך הוא ואינם ביד משה. ודבר זה מבואר. בנתינה בעצמה היא שהלוחות הגיעו מן ידי הקדוש ברוך הוא אל ידי משה. הנתינה. בהתחלה זה אצל הקדוש ברוך הוא, ברוך השם. אחר כך זה אצל משה. הכל אצל הקדוש ברוך הוא, הכל אצל משה. אי אפשר שלא יהיה נחלק קצת. זה לא ייתכן שזה לא יתחלק לשלושה חלקים. קצת על מה שממנו יתברך, קצת מה שאליו משה רבינו, וקצת באמצע. שאינו מה שממנו ואינו מה שאליו. כמו שידוע. ידוע למהר"ל. זה כבר לא של הקדוש ברוך הוא. זה עוד לא שלנו. זה המגרש. ולכך אמר, כי שליש מן הלוחות הגיעו לידי משה. דיינו מה שאליו, משה רבינו. ושליש ביד הקדוש ברוך הוא, דיינו מה שממנו, ושליש ביני וביני. ואם כן, דבר זה עצם הנתינה. הנתינה היא הטיפחיים חלק. כי זה עוד לא ניתן, וזה כבר ניתן. וזה לא פעולת הנתינה. הולך וניתן. ואמר שגברה ידו של משה על ימינו של הקדוש ברוך הוא. ביאור זה, כי משה היה בכוח לקבל האורה, שהיא כל התורה. כל התורה מתאימה לנו. לכן משה רבינו גבר. במה שהכוח אשר יש לו לקבל דבר ולצאת אל הפועל, בפועל המציאות, הכוח הזה הוא יותר במה שהוא לצאת אל המציאות, שהמציאות יותר נרשב. הבנתם? שום דבר. משה רבינו הוא בכוח. עם ישראל הוא בכוח. הוא בכוח לקבל את התורה. אבל בתורה, תורה בהתחלה היא בכוח. היא לא בפועל. היא אמורה להיות בפועל. בהתחלה היא רק בכוח, היא לא בפועל, היא אצל הקדוש ברוך הוא. בסוף היא בפועל, היא אצלנו. ובאמצע יש מעבר. עכשיו אנחנו שואלים, איפה יותר מתאים שהתורה תהיה? אצלנו או לא? אצלנו. כי בזה אנחנו יוצאים מן הכוח אל הפועל. ולכן זה יותר מציאות שהתורה תהיה אצלנו מאשר לא אצלנו. הפוך מהטיפשים שאומרים. יותר היה טוב שהתורה לא תהיה אצלנו. עכשיו שיהיה אצלנו הם מבלבל במוח. לא. כשהתורה אצלנו יש לנו מציאות בפועל. כשהיא לא אצלנו זה רק בכוח. ולכן יותר נחשב שהתורה תהיה במציאות אצלנו. ולכן משה רבינו גבר. כאילו אמר לקדוש ברוך הוא, איפה יותר מתאים שהתורה תהיה? אצלנו או אצל הקדוש ברוך הוא? אצלנו. עוד פעם אני קורא. גברה ידו של משה. במה שהכוח אשר יש לו לקבל דבר ולצאת אל הפועל,
המציאות, הכוח הזה הוא יותר במה שהוא לצאת אל המציאות, שהמציאות יותר נחשב. אבל הכוח לבטל דבר, הקדוש ברוך הוא יכול לבטל, שלא יצא לפועל, אין ראוי שיהיה הכוח כל כך, ולפיכך גברה ידו של משה, במה שכוח משה להוציא התורה אל המציאות. משה רבינו, הוא רוצה שהתורה תהיה במציאות, והקדוש ברוך הוא מעכב. למה? בגלל חטא העגל. אבל זה יותר אם זה במציאות מאשר לא במציאות. אף שראוי שיהיה נמצא בעולם התורה. כיוון שאין כאן מקבל מוכן שעל ידי תצא התורה אל הפועל. כי חטאנו בחטא העגל, לא היה יותר כוח משה להוציא אל הפועל התורה. לכן כתוב, הכתוב משבח משה לכל היד החזקה, כפי מפני כוח הכנתו, אשר היה מוכן לקבל את התורה. נכון שחטאנו. נכון שבמצב שלנו זה לא מתאים לנו. אבל אנחנו מוכנים, שייכים במהותנו אל התורה. לכן משה רבינו גבר. אבל בי שהיינו חוטאים ולא שייכים, אבל שייכים. לכן משה, קדוש ברוך הוא רצה לתת. אבל משה רבינו גבר. נכון שבפועל אנחנו לא מתאימים, אבל בכוח אנחנו מתאימים. ולכן משה רבינו גבר. לפי הפירוש הזה של המהר"ל, לפי הפירוש הראשון של המהר"ל הוא יותר פשוט. דומה לפירוש הרב קוק. יש מצוות שאנחנו לא מבינים כלום, הם של הקדוש ברוך הוא. יש מצוות שאנחנו מבינים הכל, הם שלנו. יש מצוות, אם יסבירו לנו נבין, אם לא יסבירו לנו נבין, הם באמצע. בסדר. דומה לרב קוק. יש דברים, זה תלוי בנו מצוות. יש דברים, תלוי בקדוש ברוך הוא קדושה, יש דברים באמצע, מידות טובות. האמצע, יש לו, הוא מין דרך האמצע של המהר"ל, של הרמב״ם. יש בו מזה, יש בו מזה. יש בו אלוקי, יש בו אנושי. מורכב. זה הפירוש של הרב קוק. זה הפירוש הראשון של המהר"ל בתפארת ישראל. הפירוש השני של המהר"ל הרבה יותר מורכב. האמצע מבטא את התהליך, את התנועה, את השינוי, את המהלך, את ההתהוות. התהוות שהיא מאוד קשה. תורה אצל ריבונו של עולם. ברור, ברור, זה אלוקי. תורה אצלנו. ברור. זה בשבילנו, זה בשביל עם ישראל. אבל עכשיו אנחנו באמצע, תוך כדי, שמצד אחד יש חטא העגל, זה מעכב. מצד שני, יש שייכות פנימית, אז צריך. לכן יש חלק באמצע. החלק באמצע פה, אצל המהר"ל, זה הכוח העיקר הראשי. החלק באמצע. כמו שאמרו משל, יש מלחמה בין שתי מדינות. פה יש שלום, פה יש שלום. יש זירת הקרב. זירת הקרב זה הטיפחה עם חלק באמצע. שהם כבר לא של הקדוש ברוך הוא. אבל הם עוד לא שלנו. הם כבר לא של הקדוש ברוך הוא, כי הוא התחיל לתת. הם כבר עוד לא שלנו, כי לא גמרנו לתת. אבל כשהכל אצל הקדוש ברוך הוא,
זה לא מעניין. וגם כשהכל אצלנו, זה לא מעניין. מה שמעניין זה האמצע. זה תלמידי החכמים שאין להם מנוחה. העניין הזה של האמצע, שהוא המעבר, שהוא המחבר, זה נמצא הרבה מאוד אצל המערל. הפירוש השלישי של המערל, עוד יותר מורכב, אבל יותר פשוט. אומר המערל, התורה היא החיבור בין השם יתברך שהשפיע התורה ובין האדם המקבל את התורה. איך יכול להיות קשר בין האדם וריבונו של עולם? אנחנו לא מכירים את ריבונו של עולם. החקר אלוקה תמצא, אבל התורה באה מריבונו של עולם אלינו, והיא מחברת בינינו ובין ריבונו של עולם. אמר, כי השם יתברך היה תופס בשני טפחים עליונים. כי התורה באה מריבונו של עולם. ומשה המקבל היה תופס שני טפחים התחתונים. כי הוא מקבל את התורה. השם נותן את התורה, ואנחנו מקבלים את התורה. התורה שייכת לנותן ולמקבל. טיפחיים בידי הקדוש ברוך הוא, טיפחיים בידינו. אבל מה אני צריך? טיפחיים חלק באמצע. ואמר, כי שני טפחים חלק, ואותם שני טפחים חלק משותפים בהם. כי הטיפחיים בידי הקדוש ברוך הוא הם רק של הקדוש ברוך הוא. והטיפחיים שלנו הם רק שלנו. והטיפחיים חלק הם משותפים. השם יתברך הנותן ואדם המקבל. ודבר זה מורה החיבור הגמור שיש אל האדם עם השם יתברך על ידי התורה. פרדוקס. כי הטיפחיים בידי הקדוש ברוך הוא. הם בידי הקדוש ברוך הוא. הם לא בידינו, מה נעשה? והטיפחיים שבידינו, הם בידינו. הם כבר לא בידי הקדוש ברוך הוא. התורה האלוקית היא לא אצלנו. התורה האנושית היא לא אצלו. אבל יש טיפחיים חלק. וזה עושה את החיבור. החלק. הוא עושה את החיבור. מיניים זאת למערל? כי קיים עלן, ככה נפסק. שניים אוחזים וטלית. משהו ביד כל אחד הוא שלו, ושאר חולקים בשווה, ושניהם משותפים פה. שניים אוחזים וטלית. זה לוקח עד מקום שידו מגעת, וזה לוקח עד מקום שידו מגעת, והשאר יחלוקו. כלומר, מה שעושה שותפות בינינו ובין הקדוש ברוך הוא, זה הטיפחיים חלק. זה המרחק בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. זה המתווך. הריק. הריק. הרבה המהר"ל מדבר על מתווך. משה רבינו מתווך בין הקדוש ברוך הוא והעם, מובן. ההווה מתווך בין העבר וההווה, מובן. המקום מתווך בין שני מקומות, מובן. המילה אמצעי, האות האמצעית בשורש של שלוש אותיות מתווכת בין... מובן. המצוות מתווכות בין השכל ובין החומר, מובן. המצוות מתווכות בין הנשמה והגוף, מובן. כל זה של המערל מובן. אבל הריק הוא המתווך. אבל שניים אוחזים בטלית והידיים נוגעות, חותרים באמצע, וכל אחד לוקח את שלו,
והם לא שותפים. הריק באמצע הוא שמתווך. כי ואדם בוכה, יש מרחק ביני ובין הקדוש ברוך הוא. זה מה שמתווך, זה מה שעושה שותפות. זה הפירוש הכי חריף, הכי מחודש של המהר"ל. הפירוש הראשון, הבנו. עדות, העדות, יש מזה ויש מזה. הפירוש השני כבר יותר מסובך. יש התחלה, יש הסוף, יש האמצע, התהליך שמחבר מההתחלה עד הסוף. האמצע, יש לו מההתחלה ובין הסוף, מוביל מההתחלה עד הסוף. הפירוש השלישי יותר חריף. הריק טיפך עם חלק. זה מה שמחבר. אותו דבר אומר המהר"ל בנצח ישראל פרק ב'. אם כן, הלוחות היו טיפחיים בידיו של הקדוש ברוך הוא, טיפחיים בידיו של משה, וטיפחיים ברווח באמצע. ודבר זה הוא החיבור הגמור והדיבוק הגמור של ישראל עם הקדוש ברוך הוא, כי על ידי התורה יש לישראל דביקות אל הקדוש ברוך הוא. ואילו עדיין לא ניתנו הלוחות, הרי אין כאן חיבור, כיוון שלא ניתנו עדיין הלוחות, ואין לישראל עדיין חיבור. אם כבר ניתנו הלוחות, הרי כבר ניתנו הלוחות, ואין כאן דביקות אל השם יתברך, כי עיקר הדביקות כאשר נותן להם, בזה מתחבר להם. אבל כאשר היו טיפחיים ביד הקדוש ברוך הוא, וטיפחיים ביד משה שמקבל התורה לישראל, וטיפחיים חלק, זה החיבור הגמור. כי אלו שני טיפחיים חלק, אשר ביניהם משותף בו הנותן והמקבל יחד. וכך קיים עלן, במה מציע זין עמוד א', שניים אוחזים בטלית, זה נותן עד שידו מגעת, וזה נוטל עד שידו מגעת, והשאר חולקים אותו ביניהם, כאילו הם שותפים. וזהו החיבור והשיתוף הגמור. הטיפחה עם החלק. כשהקדוש ברוך הוא כבר לא נמצא, ואנחנו עוד לא נמצאים. אדם אומר למה הקדוש ברוך הוא לא נמצא? אלי אלי למה עזבתני? עוד לא נמצא. ולמה אני לא נמצא? אתה עוד לא נמצא. שם החיבור. ואי אפשר שיהיה מעלה יותר עליונה כמו זאת. כי על ידי התורה שהיה השם מתברך נותן לישראל, וישראל הם המקבלים. וכך התורה היא אמצעי לעשות חיבור ודביקות גמור. ואילו היה חלק ביד הקדוש ברוך הוא וחלק בידו של משה, היה הדבר הזה כאילו היה כאן חילוק. יש מן התורה שהוא שייך אל השם דרך, ויש שהוא שייך אל המקבל. וכאשר יש כאן טיפחיים וחלק ביניהם, דבר זה הוא חיבור אל השם יתברך ואל ישראל, וזהו חיבור גמור, והיא המעלה יותר עליונה, ואז היה וכו'. אגב, אל תשאלו למה המהר"ל יש כל כך הרבה חזרות. מישהו אמר לאדמו"ר מקוז'ניץ, זה מובא בהקדמת אחד מהספרים של המהר"ל, אני לא מבין את החזרות של המהר"ל. אמר לו אדמו"ר מקוז'ניץ, יש לך מזל, אני לא מבין את המהר"ל. החזרות של המהר"ל זה בגלל שזה מופשט. אתה רואה את הציפור פה על העץ? לא. נו, פה, לא.
נו, מאחורי הענף, לא. אתה רואה את הענף הזה? כן. מאחורי הענף, לא. לא, נו, פה, נו, וואה! אז אתה רואה עכשיו. מנסה ככה, מנסה ככה, מנסה ככה. הוא עוד לא נתן. הוא כבר נתן. אם עוד לא נתן, הוא עוד לא נתן. כי הוא לא נתן. ופה הוא נתן, כי הוא נתן. אז הוא כבר לא, כי הוא כבר נתן. ולכן, גבר משה רבינו. ואמר כי גברו ידיו של משה, כי משה הוא המקבל, והתורה היא השלמתו. ולכן כוח של משה, שהוא המקבל, יותר גובר, כאשר התורה היא השלמתו. ולכך ידיו של משה גברו, על ידו של הקדוש ברוך הוא, מה שהתורה היא שייכת אל השם יתברך. אבל היא יותר שייכת לנו, אשר השם יתברך, אשר הוא יתברך, משפיע התורה. ויותר גובר הכוח הזה שהתורה שהיא שייכת אל משה שהיא השלמתו ממה שהוא אל השם יתברך אשר משפיע התורה. התורה יותר שייכת למי שהתורה משלימה אותו מאשר מי שנותן אותה. והנה התבהר וכו'. החלק באמצע. אז זה בנצח ישראל פרק ב', וזה בתפארת ישראל פרק מ"ח, וזה שם, מאורות הראייה. הרבה המהר"ל מדבר על האמצע. יש האמצע הנוח. מה רמב"ם? כל קיצוניות היא היעדר. האמצע מבוסס, בנוי, חי, נמלט מן המוות, אומר המהר"ל. יש בו הכל. יש האמצע אצל המהר"ל של הלב, שמצרף, שמחבר. העולם הוא קרוע, אבל יש האמצע שמחבר. ברוך השם. הלב מחבר, המוח מחבר, המרכז, זה האחדות. הבנתי. קודם אמרנו, האמצע, יש בו משני הצדדים. עשיר. אחר כך אמרנו, האמצע, יש בו, הוא מרכז את הסותרים, הוא עושה שלום בין הסותרים. אבל מה שראינו היום, האמצע הוא ריק, הוא טיפחה עם חלק. ודווקא הריק, המרחק, הוא שמחבר. יש במשפט כהן, סוד הריחוק המחבר. למה? להר הבית. וזה שאתה רחוק, אתה קרוב. וזה שאתה קרוב, אתה רחוק. המרחק המחבר. זה נושא מופשט. המהר"ל מומלץ מאוד. לכל תלמיד הישיבה הזאת, ושל כל הישיבות. הוא לא רק מלמד אותנו אמונה. הוא לא רק מסביר לנו אגדות חז"ל. הוא מלמד אותנו חשיבה מופשטת. הוא מלמד אותנו ללמוד ולהבין דברים. זה פלא, המהר"ל. אם לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין שזה קיים. ובאמת בדורו לא האמינו שהוא קיים ולא למדו מהר"ל. אף אחד לא למד מהר"ל, אף אחד לא הבין מהר"ל. לא ידעו מה הוא רוצה בחיים של אנשים.
חידושי הגדות של המהר"ל אפילו לא נתפסו. בנס מצאו בספרייה הבודלריאנית באוקספורד את הכתב יד של המהר"ל והתפיסו. אפילו לא התפיסו. גדולי עולם בדורו של המהר"ל ואחרי המהר"ל ואחרי המהר"ל לא הביאו, לא מצטטים מהר"ל. תלמידו הענק, התוספות יום טוב. אמר על המהר"ל צריך ללמוד משנה. מיד כתב פירוש על המשנה. אמר המהר"ל צריך ללמוד ראש. מיד כתב פירוש על הראש. דברי חמודות מעדני יום טוב. המהר"ל אמר, כנראה שצריך ללמוד מהר"ל. לא למד מהר"ל. רק קצת בפירושו על פרקי אבות. הוא מביא מהמהר"ל, כתוב ד' ח'. דרך חיים. תראו. לא הבינו מה הוא רוצה. אמר לי הרב ולמן, ראש הישיבה שם בחברון, למדתי אצל הרב יצחק הוטנר, גאון עצום. מדפים בטעות מצטט מהר"ל. אמרתי, אמר, הרב ולמן אמר, אמרתי לו לראש הישיבה, הרב ילמד אותנו מהר"ל. אמר, אני לא מבין כלום. כלום זה הגזמה, הוא ענה. עכשיו, כל עם ישראל לומד מהר"ל. מלא, מלא הוצאות, מלא, מלא. למה? לוקח זמן. בהתחלה היו טיפחיים בידי המהר"ל. עכשיו יש טיפחיים בידינו, ובמשך 400 שנה היו טיפחיים חלק, שלא ידעו מה הוא רוצה, מה הוא רוצה, מה הוא רוצה. אולי גם הרב קוקי אותו דבר. עוד 400 שנה, כולם ילמדו את הרב קוק. אולי. אולי רק מעתיים, מי יודע. טוב, עד כאן היום.